פשוט מדהים איך שהן נולדות והן יודעות בדיוק מה הן צריכות לעשות. האנשים היו יותר עושים ופחות מדברים, זאת שהם נראים אחרת. חקלאות. היום ישנו, מחר איננו. יותר טוב מכל דבר אחר. חי בטבע, חי את הטבע, חי את עונות השנה. סבא, רצית שאבא ימשיך איתך את המחברת? בטח, אבל אבא שלך אמר שהוא רוצה ללכת למושב חדש. כשהודעת לסבא שאתה לא נשאר, איך הוא קיבל את זה? זה קשה. למה באמת עוד לא דיברנו על סבא? אנחנו לא מדברים על המון דברים. זה החיים שבחרתי. יש בינו הרבה טוב. זה הרבה יותר חזק. הרבה יותר ממה שחשב. אני לא יכול לדמיין. מה אתה לא יכול לדמיין? שזה נגמר. חברה לבד לא יכולה לחיות. הן חייבות אחת את השנייה כדי להמשיך. זה ברור לגמרי שזה הם אנשים. אז אתם הצלתם את הדבורים. הצלנו את עצמנו, לא את הדבורים.